שאלה 9 בחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי. נתונה פונקציה f של x שווה ל-ax מינוס שורש 2 מינוס x בריבוע, ו-a הוא פרמטר. הישר y שווה למינוס x מינוס שורש 2 משיק לגרף הפונקציה בנקודת החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר ה-y. מצא את הערך של a. אוקיי, אז בעצם אומרים לנו ש... לא יודע מה הפונקציה עדיין, אבל בנקודת החיתוך שלה עם ציר ה-y יש לה משיק שהשיפוע שלו הוא מינוס 1. אז זה אומר שבעצם הנגזרת שלה בנקודה הזאת היא מינוס 1. בעצם אמרו לנו שהנגזרת בנקודה 0 היא מינוס 1. אז בואו נשתמש בנתון הזה. אז ראשית כל נגזור את הפונקציה. הנגזרת של f זה a פחות, ואז זה נגזרת מורכבת. הנגזרת של שורש זה 1 חלקי 2 שורש של הדבר שבפנים 2 מינוס x בריבוע. כפול הנגזרת הפנימית של הדבר הזה זה מינוס 2x. כפול מינוס 2x. אז השניים והשניים האלה מצטמצמים, ומה שיש לנו בסוף זה a, זה מינוס ומינוס זה פלוס, של x חלקי שורש של 2 מינוס x בריבוע. אז זאת הנגזרת. אמרו לנו שהנגזרת ב-0, אגב, הנגזרת היא מתי היא מוגדרת? אסור לזה להיות שלילי, אסור ל-x להיות, x בריבוע אסור לו להיות גדול מ-2, וגם אסור לזה להיות שווה ל-0 לעסק הזה, אסור ל-x בריבוע להיות בדיוק 2, כי אז יהיה חלוקה ב-0. אז הנגזרת... טוב, אולי אחר כך נכתוב בדיוק מתי היא מוגדרת. יש נקודות שהיא לא מוגדרת בהן. אז f של הנגזרת ב-0, מצד אחד אנחנו יודעים שזה שווה לשיפוע של הישר הזה, מינוס 1. אולי נכתוב שיפוע המשיק. רק נסביר מאיפה אנחנו יודעים שזה מינוס 1. ומצד שני יש לנו כאן את הביטוי a, וזה ב-0. אז יש לנו כאן 0 לחלק לשורש 2, אז זה 0, פלוס 0. אז בעצם קיבלנו ש-a שווה ל-מינוס 1, וזה מה שרצו, שנמצא את הפרמטר. אז מצאנו אותו, הוא מינוס 1. ואז בעצם הפונקציה שלנו, הביטוי המפורש שלה, זה f של x שווה, במקום ax זה מינוס x, מינוס שורש 2 מינוס x בריבוע. אוקיי, אז זאת הפונקציה שאנחנו נדבר עליה. אוקיי. אז עצב את הערך של a שמצאת וענה על הסעיפים ב' עד ד'. ב' 1, מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה. אז הפונקציה הזאת, מה תחום ההגדרה שלה? אז אנחנו יודעים, האילוץ היחידי שהדבר הזה לא יהיה שלילי, כי שורש שלילי זה לא מספר ממשי, אז אנחנו רוצים ש2 מינוס x בריבוע יהיה אי שלילי, כלומר גדול שווה ל-0. ובמילים אחרות, 2 צריך להיות גדול שווה ל-x בריבוע. אני עושה שורש של שני אגפים וחושב על האי שוויון, אז x צריך להיות או קטן שווה לשורש 2, או גדול או שווה ממינוס שורש 2. אז זה תחום ההגדרה של הפונקציה. תחום הגדרה. אוקיי. דרך אגב, תחום ההגדרה, לא ביקשו מאיתנו, אבל רק אם אנחנו כבר כאן, תחום ההגדרה של הנגזרת, בוא נכתוב את זה, תחום ההגדרה של הנגזרת, f' של x,
זה אותו דבר, אותו אילוץ, זה צריך להיות E שלילי, אבל גם אסור לו להיות 0, אז בעצם X צריך להיות קטן ממש משורש 2 וגדול ממש, אוי, סליחה, גדול ממש ממינוס שורש 2. אוקיי, כי הקצוות לא נכללים. כי אז הם 0, וזה חלוקה ב-0. אוקיי, אז זה היה בעצם הסעיף הראשון של ב', ועכשיו אנחנו ב-2. פתור את המשוואה הנגזרת f tag של x שווה ל-0, ובדוק אם הפתרונות מקיימים את המשוואה. קצת מוזר שמבקשים איתנו לבדוק שהפתרונות מקיימים את המשוואה אחרי שביקשו מאיתנו לפתור את המשוואה, אבל אולי יהיה לזה סיבה שביקשו לבדוק. אז בואו נראה. אז הנגזרת f tag, יש לנו כבר ביטוי שלם לנגזרת. הנגזרת של x, אנחנו יודעים שזה הביטוי הזה, ואנחנו גם יודעים מי זה a, אז הנגזרת זה מינוס 1 פלוס x חלקי שורש 2 מינוס x בריבוע. ומצד שני, אנחנו רוצים לדעת מתי זה שווה ל-0. אז יש לנו פה משוואה. אז איך נעשה את זה? נעביר את ה-1 לצד השני, זה פלוס 1, ונכפיל במכנה שלנו, נקבל x שווה לשורש 2 מינוס x בריבוע. עכשיו אני רוצה להיפטר מהשורש, אז אני רוצה לעלות בריבוע, אבל כשאני מעלה בריבוע אני צריך לשים לב שאני עלול להוסיף פתרונות, נכון? כי עכשיו כתוב לי שזה שווה לזה. כשאני מעלה בריבוע, יכול להיות אם הוא גם היה מינוס של זה, זה גם יהיה פתרון. אז עלה בריבוע זה בעצם משוואה לא שקולה, כמו כל המעברים הרגילים, אלא מעבר שעלול להוסיף פתרונות, זה חשוב להבין את זה. אז x בריבוע שווה ל-2 מינוס x בריבוע. אני כותב כאן כוכבית, ייתכן שהוספנו פתרונות. איך נתגבר על זה? פשוט נבדוק אחרי זה אם כל הפתרונות שלנו הם רלוונטיים. זה בעצם מה שביקשו מאיתנו כאן, לבדוק אם הפתרונות מקיימים את המשוואה. בעצם רמזו לנו שאנחנו עלולים להוסיף פתרונות שהם לא נכונים. אז יש לנו כאן 2x בריבוע שווה ל-2, זה אומר ש-x בריבוע שווה ל-1, זה אומר או ש-x שווה ל-1, או ש-x שווה למינוס 1. בואו נבדוק את זה, נבדוק את מינוס 1, אז מינוס 1, וכאן יש מינוס 1 חלקי, כאן יש 2 פחות מינוס 1 בריבוע זה 1, 2 פחות 1 זה 1, זה שורש 1. אז יש לנו מינוס 1 ועוד מינוס 1 לחלק ל-1. זה מינוס 2, זה לא 0. אז זה בעצם לא פתרון. לא פתרון של, נעשה לנו קצת מקום, של המשוואה המקורית. בואו נבדוק את זה שהוא כן, אז מינוס 1 שווה ל-1 חלקי, גם כאן זה 2 פחות 1 זה 1. אז זה מינוס 1 ועוד 1 חלקי 1. אז זה מינוס 1 ועוד 1, אז זה באמת שווה ל-0. אז זה פתרון, נכתוב נבדק. אז בעצם יש לנו רק נקודה חשודה אחת, נקודה אחת שבה הנגזרת מתאפסת. אז רגע, ראשית כל זה הפתרון של הסעיף הזה. אוקיי, ואנחנו בשלוש. שלוש של בית, מה נכתוב בית שלוש? אוקיי, בית שלוש מצא את השיעורים של נקודות הקיצון המוחלט של הפונקציה וקבע את סוגן. אז כמו שאמרנו, יש לנו נקודה חשודה אחת, בוא נראה מה הערך, אני רוצה לדעת מה f של 1 ראשית כל, מה y שלה ב-1, אז הפונקציה שלנו היא פה, אז מינוס 1 פחות
שורש 2 פחות 1 בריבוע זה 1. אז בעצם אנחנו מקבלים 1, מינוס 1 מינוס שורש של 1 זה מינוס 1, זה מינוס 1 מינוס 1 זה מינוס 2. אז הנקודה 1 פסיק מינוס 2 היא נקודה חשודה יחידה. אין עוד. אין עוד כאלה שהנגזרת מתאפסת בהם. עכשיו זה חקירת פונקציה. בואו נעשה את הטבלה הרגילה שיש בה את x, את f tag של x ואת f של x. והנקודה שמעניינת אותנו היא 1. בקצוות יש לנו את מינוס שורש 2, שהנגזרת לא מוגדרת פה, אבל הפונקציה עצמה כן, ואת שורש 2. אני רוצה איזושהי נקודה פה בתחום הזה. אז ראשית כל, כמה זה שורש 2? בואו נראה בערך, אני עושה 2 בחזקת חצי, זה שורש 2 בעצם. זה 1.41. אוקיי, אז זה קצת פחות מ-1.5. הגיוני. אז פה אני יכול לקחת, אני מחפש את הנקודות שהכי נוח לי להציב, אז כאן 0 אני יכול לקחת, וכאן בין 1 נקודה, בין 1 ל-1.4 אני אקח את 1.2. לא אידיאלי, אבל אני אציב אותו. ובואו נראה מה קורה. כאן בעצם הנגזרת היא 0, נכון? ואני רוצה לדעת מה הנגזרת פה ומה הנגזרת פה. אז הנגזרת ב-0. כמה היא? זה הביטוי של הנגזרת. אז הנגזרת ב-0 היא מינוס 1 ועוד, אז יש לנו כאן 0 פחות איזשהו מספר שורש 2. אז זה 0. אז הנגזרת היא, טוב, מה שחשוב לי זה לא בדיוק כמה היא, היא בדיוק מינוס 1, מעניין אותי שהיא קטנה מ-0. אני כותב כאן שהיא שלילית, וכאן אני מסמן שבתחום הזה הפונקציה יורדת. עכשיו נציב את, אני רוצה למצוא את הנגזרת ב-1.2. אוקיי, אז עוד פעם, מינוס 1 ועוד 1.2 לחלק לשורש 2 מינוס 1.2 בריבוע. מעניין אותי אם זה חיובי או שלילי. או 0. לא, זה לא יכול להיות 0. בדקנו. אז נחשב את זה. אז מינוס 1 ועוד 1.2 לחלק ל... נשים את זה בסוגריים. את 2 פחות 1.2 בריבוע. כל זה שורש, אני אעשה בחזקת חצי. וכמה זה יוצא? יוצא בערך 0.6, מה שאכפת לי זה שזה חיובי, אז זה בערך 0.6, וזה חיובי. יופי, אז זה חיובי, אז כאן הפונקציה בתחום הזה היא עולה, וכאן יש מינימום. בנקודה החשודה שלנו, עכשיו אנחנו יודעים, 1 פסיק מינוס 2 היא מינימום, אם היא מינימום יחיד, אז היא גם מינימום מוחלט, כן? אז בואו נכתוב את זה. הנקודה 1 פסיק מינוס 2 היא מינימום מקומי ומוחלט. מעניין אותנו בייחוד שזה מוחלט. אז זה חלק מהפתרון שלנו. כן, בואו ככה. כל זה חשוב. איזה תוצאה. ואנחנו רוצים לדעת מה קורה בקצוות. באחד מהקצוות אני מצפה למצוא את המקסימום המוחלט שלי. כן, הנקודה הכי גדולה בפונקציה צריכה להתקבל בקצה הזה או בקצה הזה. אוקיי, אז אני בעצם רוצה לדעת,
רוצה למצוא איפה הפונקציה המקורית שלי, זאת הפונקציה, ואני רוצה להציב בה את הקצוות שלי. אז אני מציב ב-f את מינוס שורש 2. מה אני מקבל? אז מינוס מינוס שורש 2 זה שורש 2. מינוס שורש של 2 פחות מינוס שורש 2 בריבוע זה בדיוק 2. הסיפור הזה הוא 0 בדיוק, שורש של 0 זה 0, אז כל העסק הזה זה שורש 2. נעשה את אותו דבר על ה... אני לא רוצה שזה ייעלם לי. אז הנגזרת של... לא הנגזרת, הערך של הפונקציה בשורש 2, פה במקום שורש 2 זה מינוס שורש 2, ההמשך היא אותו דבר, זה עוד פעם שורש 2 פחות 2, שזה 0. כי x בריבוע לא אכפת לו אם הוא מינוס או פלוס, אז זה יצא מינוס שורש 2. אוקיי, אז יש לנו בעצם שתי נקודות מעניינות. בקצוות זה מינוס שורש 2 פסיק שורש 2, זה בקצה השמאלי. ובקצה הימני יש לנו את שורש 2 ואת מינוס שורש 2. אז אני רציתי את הנקודה הגבוהה מביניהם, כי אני חיפשתי מקסימום מוחלט. אז זה זאתי, כן? כי שורש 2 הרבה יותר גדול ממינוס שורש 2. אוקיי, אז הנקודה מינוס שורש 2 פסיק שורש 2 היא מקסימום מוחלט. מקסימום מוחלט. וזה התוצאה השנייה שלי שעונה על לשאלה. וזה גמרנו את איזה סעיף? את הסעיף סעיף 3. גמרנו בעצם לחקור, אנחנו יכולים לסרטט סקיצה. אז אנחנו בג' ורוצים לסרטט סקיצה. בואו נכתוב את ג' פה. סקיצה. אופס. סקיצה. אז נעשה מין מערכת צירים. ואנחנו נגיד, נשים כאן את 1. נשים כאן 1. כאן מינוס 1. כאן מינוס 1. עכשיו, שורש 2 זה בערך קצת פחות מ-1.5, אז התחום שלנו זה יהיה שורש 2, וזה יהיה, נגיד, מינוס שורש 2. אז זה התחום שלנו, ממינוס שורש 2, והמינימום אמרנו שהוא מתקבל במינוס 2, וב-1. כן, 1 מינוס 2, נכון? איפה זה המינימום שלנו? רגע. הנה, כתוב לנו כאן קרוב. הנקודה 1 מינוס 2 היא מינימום מקומי ומוחלט. אז 1, 2 זה מינימום מקומי ומוחלט, זה יהיה מינימום. כאן אנחנו גילינו שזה מגיע עד שורש 2 מינוס, כאן זה זה המינוס שורש 2, קצת פחות מ-1.5, קצת יותר גבוה ממנו, והנקודה השנייה היא מינוס שורש 2 פלוס, אז כאן בואו נצייר את, נגיד כאן 2, אז זה החצי בערך, קצת פחות מהחצי, אז זאת הנקודה מינוס שורש 2, שורש 2. ועכשיו אנחנו יודעים שזה פשוט יורד ועולה. אם אנחנו, האמת, אני לא יודע בדיוק איפה זה חותך את הצירים, כי לא ביקשו ממני לחשב. אם הייתי מחשב, הייתי יכול לצייר את זה יותר מדויק. אם הייתי גם מסתכל על הנגזרת, הייתי רואה שפה היא לא מוגדרת, וכשהיא מתקרבת, אז היא הופכת לאיזה משהו. הייתי יכול לעדן את הציור, אבל נצייר אותו לפי מה שאנחנו יודעים בינתיים. זה צריך להיות מין דבר כזה. מין בטן כזאת.
וכאן אני יודע שזה מין משהו מוזר כזה, כי הנגזרת לא מוגדרת. אני יכול בקלות לחשב איפה זה חותך פה ואיפה זה חותך פה, אבל לא עשיתי אותו. אז זה הסקיצה שלי. בוא נראה מה עוד מבקשים. דרך נקודת המינימום המוחלט ודרך נקודת המקסימום המוחלט של הפונקציה העבירו מקבילים לציר ה-Y. מצא את המרחק בין שני המקבילים. אוקיי, אז בואו נחליף כאן צבע. אז המינימום המוחלט זה זה, העבירו פה קו. והמקסימום המוחלט אמרנו זה זה. אז אני פשוט רוצה לדעת מה המרחק ביניהם, זה פשוט לעשות הפרש של ה-Y ואני יודע את המרחק. אז בוא נכתוב, אנחנו בסעיף ד'. אז הישרים הם, ישרים שמדברים עליהם זה y שווה למינוס 2, זה התחתון, ו-y שווה לשורש 2. נכון? כי פה זה שורש 2. והמרחק ביניהם, המרחק ביניהם, פשוט ההפרש. אז הגדול זה שורש 2 פחות מינוס 2. שזה בעצם 2 ועוד שורש 2. אז כמה זה היה שורש 2? 1.4 משהו, נכון? אז 2 בחזקת חצי זה שווה 1.41 ועוד 2 אז זה 3.41. מדובר על יחידות אורך. זהו, אז זה בעצם התשובה שלנו. 3.41. אולי נראה את הסקיצה של הגרף הזה ונראה, היות ואנחנו לא בבחינה, אנחנו יכולים להשתמש במחשב ולהסתכל איך באמת הגרף נראה באמת. אז בוא נראה רגע. אז זאת הפונקציה שלנו, מינוס x פחות שורש, 2 פחות x בריבוע. אז זהו, אז בואו נסתכל, זה באמת כמו שאמרנו, כאן זה קצת פחות מינוס 1.5 זה השורש 2, באמת ההתחלה היא מאוד מאוד תלולה בגלל שנגזרת פה לא מוגדרת, יורד, אתם רואים שזה חותך במינוס 1 ובמינוס שורש 2, זה קל לחשב את זה. נקודת המינימום המוחלט זה 1 מינוס 2, ואנחנו הולכים לצד השני של ההגדרה, כאן זה שורש 2 מינוס שורש 2. אז זהו, עד ככה זה נראה.